נזמין עכשיו, מוריי ורבותיי, את הרב אליעזר יעקב שליטה, ראש בית המדרש תבואות שור. כבוד הרב, בבקשה. ורבותיי, אני אתנצל, אני בעברית לא כל כך אני יודע קצת לדבר עברית, אבל לא כל כך, אז אני מתנצל אם זה לא יהיה כל כך מדויק, אז אל תקפידו. אני אורח מארצות הברית, לכובד המאויר הזה, אז אני רוצה להתחיל להגיד כמה מילים בראשית הרבנים החשובים כאן, שיושבים כאן. ידידי, הרב הגאון, רב שלמה יוסף מחפוד שליטה. מוריי ורבותיי, דעו לכם, ברוך השם שאני מתעסק כבר יותר מ-30 שנה בכשרות, בשחיטת של בשר. הוצאנו הרבה ספרים ברוך השם, יש לנו הרבה תלמידים בשחיטה, היא בטרפות, היא בניקור, הוצאנו ספרים על ניקור. אבל מה אני רוצה להגיד לכם משהו חידוש. הרב מקודם אמר שיש לו סודות, יש לי גם כן חידושים שאתם לא יודעים, מבחינת ממך כתובי לחמו. תדעו לכם, לפני 15 שנה הגעתי כאן לביקור בארץ ישראל, לראות את פני גדולי הדור ולהתעיין אחרי 15 שנה מקודם שהתעסקתי בניקור, וירדתי לארצות הברית מקליפורניה עד בוסטון, כל ה-52 המדינות בארצות הברית עברתי עם כל הרבנים שם. עברתי באירופה, הייתי באנגליה, הייתי בווינה והייתי בכל אירופה. ועם כל הרבנים דיברתי בנושא של ניקור, להבין על הבוריו, המנהגים והדינים וההבנות והסברות והעמקות של דברי הגימורה ורש"י וטויסבס וכל הראשונים. 48 שאלות נשאר לי בקולמוס שלא יכלתי להבין. באתי לארץ ישראל, מציון תצא תורה, הגעתי לכל גדולי ישראל כאן בירושלים, והגעתי לבני ברק וכל המקומות. שאלתי את שאלוסי, לדעתי להובים בעניינים של ניקור. מוירה ורבוי שר, מה אני יכול להגיד לכם? מילה אחת. נשאר לי שאלות שלא הבנתי. אמרו לי שיש יהודי צנוע, ענב גדול, שהוא מבין בניקור, כדאי לפגוש אותו. עדיין לא ידעתי מהרב מחפוד. אמרו לי שהוא גר שם בסוף בני ברק, הוא גר, כדאי לפגוש יהודי כזה. עשיתי טלפון, אמרתי נמצא כאן רב מארצות הברית שמתעסק בניקור ואני רוצה להיפגש עם הרב. נפגשתי עם הרב שם ברחוב אבס ישראל, אני חושב שהוא גר. נפגשנו שם, זה היה ב-11:30 בלילה. מוירה ורבוי סי, השתוממתי, ראיתי שהנה מצאתי את היהודי הנכון,
שבסחיסוי אפשר להגיד לא תשתכחו תוירס הניקו בארץ ישראל ובעולם כולו. מוירה ורבוי סל, ידידי הרב שלמה יוסף כבר יכול להגיד שיותר מ-200 שעות שישבתי ועסקתי איתו בתוירס הניקו ויגענו בהלוכס. נסעתי פעם עם הרב שלמה יוסף מחפוד במטוס 11 שעות ולקחנו את הספרים, את הראשונים, כדי להתעמק ולדעת כל עניין ועניין. לא סגרנו את העיניים, עברנו בעמקס, ירדנו מהמטוס עם שמחת החיים, הבנו את הרץ והבנו את הזבח שמיל והבנו גם כן את כל הספרי הניקו מידוירס הכוילים הקודמים. בואי רבוי ישראל, אני לא רוצה להאריך כאן, זה לא הזמן, אנשים, כל אחד עם הדברים שלו. כתוב בפסוק, הכותן עטו בעיניכו, ראש שבטי ישראל עטו, וימשך השם למלך על ישראל. רבוי ישראל, הרב מחפוד זכר מה שהרבה אנשים לא זכו. בסחיסה הנובה בפרשוסנו אנחנו קוראים ויקראו השם אל מוישה. שואל המדרש, למה ויקראו זה לושן חיבה? מה מגיע למוישה רבייני את החיבה הזאת שאומרים לו ויקראו? אומר המדרש, אתם רוצים לדעת למה מוישה זכה לויקראו? שזכה לתת לעם ישראל לאכול אכילת שירו. זה החיבה. אנחנו מחבבים את שלמה יוסף מחפוד שליט"א ואנחנו מעריצים את הכוח שלו, והכוח בא רק מהנובה, רק מהכוח הנובה. אמרנו היום בהלל, ממזרח שמש עד נבויוי מאילון, כמו שהרב מקודם אמר, שם הרב שלמה יוסף מחפוד. למה מאילון? שם השם. איפה הוא הולך? הוא מלווה איתו את היראת שמיים ואת הכוח של הרציניות והקדושה וכל העניינים של כשרות ושחיטה. כן, אני מברך אותו שעד עכשיו מה שעשה זה היה דברים מאוד גדולים, ואני מבקש מהציבור שמסתובבים מסביב לגאון הגדול הזה ולענב הזה שתחוסי עליו שהוא עובד מאוד קשה, הוא לא חס לא על עינוי ולא על שום דבר, לא בלילה ולא ביום. צריכים לשמור עליו כיבובס עין, שיהיה לו בריאות ונחס. ודבר אחד אני רוצה להגיד לכם, הייתי לפני 4 ימים הייתי וזכיתי להיות על ציונוי של הקודש הבעל החפץ חיים זכר צדיק לברוכו. ואל תחשדו בי שאני הולך להגיד משהו לשנורר, למה שאני, מי שהולך על הציון של החפץ חיים כבר לא יכול לדבר לשנורר. אז אני רוצה להגיד לכם דבר סוד מרב שלמה יוסף מחפוד. שאלתי פעם את שלמה יוסף, ידידי, את שלמה יוסף, תגיד לי, יש זה ויש זה ויש זה, זה מדבר וזה אומר וזה אומר. הוא ענה לי מילה אחת וזה מלווה אותי. תדעו לכם שאם אנחנו דבקים לקדוש ברוך הוא אין מי לפחד. רבוי ישראל, אני מברך את הרב מחפוד שיצליח הלאה וכל הציבור יחד נברך אותו ואריכות ימים וימשיך על ממלכתו עד ביאת גואל עולם.